פלוס. מוזיקה. זה הכל. אז עושים עזב את הבית? כן. אפשר גרסת חזרת לבית? כי אנחנו צריכים להחזיר אנשים הביתה. אנחנו, שהם יחזרו, אנחנו נעשה. חזק. יאו. עזב את הבית. טרק את הדלת קצת לדרך ולא אמר ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. תגידי לי עד מתי, תגידי לי. יאו, עזוב את הבית. טרק את הדלת קצת לדרך ולא אמר ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. תגידי לי עד מתי, תגידי לי. יאו 24-7 דרמה כמו לנהל סניף אמפם. נסעתי בשבילך עד לאלת, שחיתי עדיין הנפה. אין לך כוח להסביר ונמאס לך לדבר ללמפה. ובלילה במיטה כששנינו גב אל גב כמו קפה. את שואלת אותי למה אתה לא שם אותי במקום הראשון. היה לי יום חר, אני אדבר מחר, אני מת לישון. תסתכל בשעון, חיכיתי שעות. עושה לי מצפון, נשבע שאתמול היינו בטוב, אז למה רוקן את הארון? ביי. רק את הדלת קצת לדרך ולא אמר ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. תגידי לי עד מתי, תגידי לי. עזב את הבית. רק את הדלת קצת לדרך ולא אמר ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. תגידי לי עד מתי, תגידי לי. למה תמיד, למה תמיד את מתהפכת לי? בערב בעדי ובבוקר את נגדי. כל היום אומרת לי כמה פעמים אני צריכה עוד לבקש ממך. רוצה יותר מדי, אתה תאבד את מה שיש לך. אתה לא מקשיב כי אתה לא מחובר ללב שלך. האגו שלך אף פעם לא נותן לך לבקש איתך. מהדרמות התעייפתי, מתנהגת כאילו את לא מכירה אותי. מעולם לא השתניתי מאז שהלכת, לב שלי חצי. לא צלצל, לא שלח טקסטים, נראה לי הקשבת יותר מדי לבסטי. זה צריכה להיות בצד שלי, לא בצד של רינה ואסתי. אני ממצה וזה מבאסתי, מהצד נראה שאתה אוהב. מחושב, כבר מזמן כבר לא מאוהב. תמיד תרוצים, תמיד רק אתה. אבא שלי עיוורת אולי, חייבת לפקוח עיניים, עזב את הבית. טרק את הדלת קצת לדרך ולא אמר ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. תגידי לי עד מתי, תגידי לי. עזב את הבית. טרק את הדלת קצת לדרך ולא אמר ביי. את בסוף תמיד חוזרת אליי. תגידי לי עד מתי, תגידי לי. רדיוס 100 FM. יא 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 יא. עם מושיקו שטרן, רדיוס 100 FM.